אבא שלי היה מילדי המשרד הקבלני בתל אביב, שהתאחד יחד עם סולל בונה בסוף שנות ה-30, והוא היה מרכז עבודה של חלק גדול מהבנייה בתל אביב ובאזור. הוא היה חי על הבנייה של בית חולים בלינסון, מלון דן בתל אביב, בית ידיעות אחרונות. לפני כן הוא בנה את מלונות עובדים דלת איבה וחוף פרישמן, והבית היה בית שכולו היה מסביב לעניין של סולל בונה, לעבודה שלו שם וכל מה שקרו בזה. ובילדותי, כשהייתי בבית ספר תיכון בקיץ, הייתי עובד אצלו, בעיקר בבית חולים בלינסון. העבודה האחרונה שלו הייתה בתחנת רידינג, והייתי מאוד קשור לכל מה שקורה שם. כשאני נוסע ברחוב בן יהודה ואני רואה ממול את הערובה, יש לי על מה לספר לנכדים. זה סבא בנה את זה. יש לי היום נכדים שאני אומר להם, זה סבא רבא בנה את זה.